חזרנו לכם עם העניין הזה. מה הייתם אומרים לבחירי המשק הישראלי אם היו לכם 10 דקות לדבר איתם על הכל? עשרות סטודנטים קיבלו לאחרונה את ההזדמנות הזו, כשמולם ישבו רמי לוי, מנכ״ל אל על לשעבר חיים רומנו ושי פירון, וגם כתבתנו עד ועד אדון הייתה שם, הנה. ברשותכם 10 דקות למפגש. האם חשבתם פעם מה תאמרו לרמי לוי אילו הייתה ניתנת לכם ההזדמנות לשכנע אותו, לתת לכם זיכיון לפתיחת סניף? אני רוצה לקחת את זה, ובעצם שתיתן לי תסמוך עליי, כי אני, מבחינתי, אני האיש שלך. או האם תצליחו לנהל מסע ומתן על התאגדויות עובדים מול חיים רומנו לשעבר מנכ״ל פרטנר ומנכ״ל אל על? אם אנחנו נייצר איזושהי פלטפורמה הרבה יותר אפקטיבית שהיא תתפוס לשלושה, ארבעה, חמישה חודשים את אותם לקוחות, הם יגרעו מהפול של החברות המתחרות וישארו אצלנו לאורך יותר זמן. או אולי, אם ממש תתעקשו, תצליחו לשכנע את שי פירון, שר החינוך לשעבר, שנכון לבטל את בחינת הפסיכומטרי. והדבר הנוסף שאני רוצה להוסיף, זה הנושא של לעשות איזשהו מבחן אישיות, שניתן היום לחיילים בכל מיני מכוני הכוונה, ניתן להם בחינם. השבוע נערכה בקריה האקדמית אונו סדנה לסטודנטים ובוגרים כדי להקנות להם יכולות מעשיות בתחום ניהול המסע ומתן אל מול אנשי המקצוע הטובים בתחומם. ניהול מסע ומתן הוא מצב שאנחנו נתקלים בו מדי יום, בין אם אנחנו קונים דירה מול הבנק או במסגרת העבודה מול הבוס, לקוחות וספקים. בעצם המטרה העמוקה היא לצמצם את הפער בין עולם האקדמיה לבין המעשה. אנחנו חושבים שסטודנטים רבים שלומדים היום בעולם האקדמיה אולי רוכשים ידע רב בתחום שאותו הם לומדים, אבל היכולת שלהם אחר כך להיות בעולם האמיתי ולייצר חיים שבהם החיבור בין החומר הנלמד לבין המציאות הולך וגדל. יפתח, סטודנט למשפטים, זכה להתנסות באתגר כזה. הוא עכשיו יושב מול חיים רומנו ומנהל מסע ומתן כדי למנוע קיצוצים ופיתורים במסגרת המחלקה שלו. בלב המחלוקת, עמידה ביעדי החברה ללא פגיעה בעובדים. קבעתי את הפגישה כי יש לנו את ההחלטה שלכם לפטר חלק מצוות העובדים שלנו. אתה תגיד מה אתה לוקח, הצוות תגיד מה הוא לוקח, ואתה תגיד מה אתה רוצה. בחיים האמיתיים זה לא באמת ככה. זה בדיוק ככה. זה בדיוק המצב שאתה רוצה להגיע אליו עם המנהלים שלך, בעיקר מנהלים בדרג הזה, כי זה מנהלים שמצד אחד יש להם לויאליות לעובדים שלהם, מצד שני יש להם משימות ויעדים שהם צריכים להתמודדים על זה, והתפקיד של ההנהלה זה לעזור להם להתמודד עם הקונפליקט. אין סיבה להגיע לקונפליקטים, ואין קונפליקט גם כשמגיעים אליו שאי אפשר לפתור אותו. לפי הסימולציה הזאת, אם אתה היית מנכ״ל אל על היום, לא היינו מגיעים למשבר הזה? לפי הסימולציה הזאת, יש לך פה בחור נהדר שיש לו עתיד גדול והוא יגיע. מילה על המשבר, משהו מניסיונך האישי? אני חושב שאנשים טובים יגיעו לפתרונות טובים ויש שם אנשים נהדרים, אני סומך עליהם. כן, מכולם אפשר ללמוד. מול רמי לוי התייצב סטודנט נחוש במיוחד כדי לשכנעו מדוע עליו לתת זיכיון בקריית גד דווקא לו. לרמי לוי, תתפלו או לא, חשוב בעיקר דבר אחד. אתם תמיד מסתכלים בגובה העיניים. לכן, כשאתה בא לרעיון, אתה צריך לבוא להגיד, שמע, אני בא, נכון, אני רוצה לכבד את אותו אדם שיושב מולי, כי סך הכל צריך, זה מה שצריך לעשות, אבל אני בא בגובה העיניים. פה היינו זבוב על הקיר בסדנה אחת בלבד, אבל זו דוגמה כיצד להתמודד עם הביקורת המרכזית על הפער בין האקדמיה לשטח.